שלום לכם. כיוון שנתבשרנו שבפולין נחקק חוק שאוסר להאשים אזרחים פולנים בהרג יהודים בשואה, וכדי שאני אוכל להמשיך להוביל משלחות יהודיות לפולין, אני מבקש לעדכן את אלה שכבר יצאו איתי לפולין בעבר. ב10 ביולי 1941 לא התכנסו התושבים הפולנים של יד ובנה בבית העירייה, הם גם לא הובילו את הגברים היהודים אל בית הקברות כדי להרוג אותם. לכן, לא ייתכן שהם שיחקו כדורגל בראש הכרות של בת השוחט ברחבת בניין העירייה. לאור המידע הזה ברור לגמרי שהם גם לא לקחו את הנשים היהודיות ואת הילדים שלהם אל האסם שבקצה העיירה, ובטח שלא הציתו אותו. לכן לא יכול להיות ש1,600 יהודי יד ובנה נשרפו חיים על ידי השכנים הפולנים שלהם. אתם שואלים למה זה לא יכול להיות? משתי סיבות. גם בגלל שהם היו שכנים שלהם, ולא ייתכן שהפולנים, שידועים כבעלי לב חם מאוד, ירצחו את השכנים היהודים שלהם ככה סתם, רק בגלל שהם הרגו את ישו. אבל זה לא יכול להיות בעיקר בגלל שהחוק הפולני החדש קובע שזה לא יכול להיות, וחוק צריך לכבד. עכשיו תראו איך הכל יותר פשוט. ככה זה כשיש חוקים, פתאום הכל נהיה יותר ברור. אם לא היה טבח ביד ובנה, למה שיהיה טבח ברג'ילוב הסמוכה ליד ובנה? נכון, אתם כבר מבינים. לכן לא יכול להיות שברג'ילוב הפולנים המקומיים קברו חיים את אחד היהודים ואת הבת שלו, וגם לא ייתכן שהם הריצו את כל יהודי רג'ילוב לאסם שבקצה היישוב והעלו אותו באש על נשותיהם וילדיהם. הבנתם חברים? לאגדות הילדים בפולין יש חוקים משלהם. אם אין עשן, אין אש. אם אין אש, איך הפולנים הרחמנים ישליכו לתוכה ילדים קטנים אחרי שרוצצו את הראשים שלהם בגרזנים? לכן זה לא יכול להיות. אלא שכאן מתעוררת שאלה. אם הפולנים מעולם לא הרגו יהודים, אז בשביל מה לחוקק חוק שיאסור להאשים פולנים בהריגת יהודים? ויש לומר שזה בכלל לא בגלל היהודים. נכון, זה בגלל נשיא פולין לשעבר, זה הכל בגללו. מה הוא עשה, אתם שואלים? אז ככה, בשנת 2001 הוא הגיע ליד ובנה. נכון, בדיוק לאותה עיירה שמעולם לא היה בו אסם שהעלה לשמיים את קהילת יד ובנה. שם הוא אמר את הדברים החמורים והנוראיים שמנוגדים לחוק הפולני החדש. אנו יודעים בוודאות, כך אמר העבריין, כי בין הרוצחים היו פולנים. כאן ביד ובנה, הוא אמר, אזרחים של הרפובליקה הפולנית מתו בידי אזרחים אחרים, ובשל הפשע הזה אנו מתחננים לסליחת צללי הקורבנות ובני משפחותיהם. הנשיא לשעבר אמר שהוא מתנצל כאזרח וכנשיא הרפובליקה הפולנית, בשמו ובשם כל הפולנים שמצפונם נחרד בשל הפשע, ושהם מאמינים שלא ניתן להיות גאה בגדולת ההיסטוריה הפולנית, בלי להרגיש בכאב ובבושה על מעשה הרשע שאותם ביצעו פולנים כנגד אחרים. יהודים כמובן. הבנתם חברים? הפולנים הם אנשים ישרים, הם מאוד רגישים לשקרים, לכן הם לא מוכנים שהאמת תעוות את ההיסטוריה. הם חוקקו את החוק בדיוק בשביל זה, כדי שיהיה ניתן להעמיד לדין שקרנים כדוגמת נשיא פולין לשעבר. ועוד נקודה לסיום. בירושלים של היהודים שלא נשרפו על ידי הפולנים, יש יער לזכר חסידי אומות העולם. הפולנים, כן, אלו שהצילו יהודים בשואה. יכול להיות שלאור החוק הפולני החדש נצטרך לבטל את המנהג הזה וליישר את הקרקע. למה? פשוט מאוד. אם פולנים מעולם לא הרגו יהודים, ואם הם לא רצחו עשרות ניצולי שואה בקיילצה ב-1946 שנה אחרי השואה, ואם הם גם לא הסגירו יהודים לידי הגרמנים בשביל קילו סוכר, הרי שכל הפולנים הם חסידי אומות העולם, ובירושלים כידוע אין מספיק מקום לכל כך הרבה עצים. אתם רוצים לדעת מה נעשה במקום? לי יש הצעה. במקום היער של חסידי אומות העולם שיעקר, אולי כדאי לטעת עץ לכל מי שיועמד לדין בעקבות חילול החוק הפולני. לא, אל תדאגו, תאמינו לי. כל מי שמוביל משלחות לפולין יחתום על זה. אפילו חורשה לא תקום. למה? כי ידוע שהפולנים הם לא אנטישמים בכלל. בכלל לא. כל טוב לכם.